איך הכרתם למשל, איך הכרת צייר בוריס דוברוב? אוקיי, אז אימא שלי יש לה אספנית אומנות מאוד רצינית, ההורים שלי ראו תמונה של בוריס דוברוב בגלריה בהיכל התרבות בתל אביב ומאוד מאוד התלהבו, וכמובן רכשו את התמונה עבור האוסף הפרטי שלהם, וכשראיתי את התמונה אמרתי לאמא שלי שאני חייבת לראות עוד עבודות של הצייר הזה. וחיפשנו באמת באינטרנט, הגענו עד לצייר, והסתבר שבדיוק יש לו תערוכה שמציגה באשדוד. נסענו לאשדוד, ואני בן אדם שלא יוצאת מתל אביב, אבל אמרתי בשביל הצייר הזה אני חייבת לנסוע. ובאמת נסענו לאשדוד ופשוט התעלפנו מהתמונות. תמונות מרהיבות, בסגנון מיוחד שלא רואים כל יום, שגם מאחורי כל תמונה יש איזשהו רעיון, זה לא סתם תמונה יפה שמצוירת יפה, יש איזשהו רעיון שהתמונה משקפת אותו, ולי אישית זה מאוד חשוב, שיהיה משהו מאחורי התמונה. ואני ואמא שלי התחלנו שם לריב על העבודות ממש, אנחנו קנינו שם המון עבודות בתערוכה, ומאז פשוט התמכרנו, ממש כמו התמכרות, אנחנו אוספות את התמונות של בוריס דוברוב, ונהנות מהם על בסיס יומיומי, כבר הרבה שנים.